האטה תהליכי זקנה, אז ההזדקנות, גם כשלא נעים לחשוב עליה, היא מחכה לכולנו כמובן מעבר לפינה. לעתים קרובות הרבה יותר מוקדם משציפינו לה אי פעם, וההתייחסות לתהליך הזקנה כאל תופעה בלתי נמנעת, הרי שמחקרים מדעיים מעודכנים יראו בוודאות כי ההזדקנות כחלק ממחלות בלאי של הגוף, ניתן למנוע או לצמצם את תקופתם. ניתן למנוע אותה ואף להחזיר את הזמן לאחור בחלק מהמצבים. תסביר אודות תוספי מזון שונים, צמחי מרפא, רכיבי תזונה שונים המסייעים לשמור על הנעורים. למרות כי המונח anti-aging הינו שגוי, היות ובלתי ניתן לעצור את תהליך הזקנה, אך אכן ניתן להאט תהליכים מסוימים, תהליכי בלאי, כפהצת התהליך על ידי רכיבי תזונה שונים שיסייעו לנו לצמצם את תהליך הבלאי והשחיקה של הגוף, אשר נוצרים ממצבים אלו ואחרים, כגון זיהום אוויר, מצבי סטרס, מצבים של תחלואות ויראליות ובקטריאליות, וקרינה של קרינת צגי מחשב, קרינה של פלאפון, חשיפה מוגברת לשמש. מתי מתחיל תהליך ההזדקנות? אז תהליך ההזדקנות בעצם באופן תיאורטי לפחות מתחיל בפגישתם של תא הזרע ותא הביצית. אך בכלליות ניתן לומר כי בסוף העשור השלישי לחיים, תהליכי הבלאי והתהליכים הקטבוליים גוברים על תהליכים האנבוליים, הבנייה והיצירה, כלומר שתהליכים של בניית שריר יורדים ותהליכים של פירוק שריר עולים. המשפט ויהיו מזונותיך תרופותיך או תרופותיך מזונך כבר לא עניין של מה בכך. ויטמין E כנוגד חמצון חשוב ביותר, בדרך כלל קשה מאוד לקבל אותו מהמזון, ולכן לעתים צריכים תוספת שלו כדי למנוע למשל מחלות לב או כדי להילחם במחלות סרטן ולחזק את מערכת החיסון שלה. ויטמין E נלחם בחסימה הדרגתית של דרכיה של העורקים והתקשותם, כלומר תרשת העורקים. מחקרים שונים הראו כי תוספת של ויטמין E מפחית דרמטית את הופעה של מחלות לב, בעיקר אצל נשים. ויטמין E מחדש את יכולת מערכת החיסון, הוא מונע בעצם מחלות, נטייה למחלות סרטן, מקל על דלקות פרקים, מעכב ותגובה של קטרקט בעין, וגם משפר את זרימת הדם אל המוח. יש צורך להזהיר כי כמויות גבוהות של ויטמין E, בדומה לאספירין, ישנה השפעה נוגדת קרישה. על קרישת הדם בעצם, ועל כן מומלץ להיוועץ ברופא, בעיקר אלה שהם מועמדים לפני ניתוח, או אלה שנוטלים תרופות מונעות קרישה, כגון אספירין, וואפרין, הפרין וכו'. אם אינכם אוכלים הרבה פירות וירקות, התחילו יחד עם זאת, כדאי מאוד לקחת תוספת של ויטמין C. מחקרים מראים שהשילוב של אכילת ירקות ופירות עם תוספת של ויטמין C, מקטינה את הסיכון למוות בעקבות מחלות לב, בשני שליש הוא מעריכה את תוחלת החיים במשך חצי שנים בקירוב. ויטמין C מעניק הגנה וחיסון טבעי כנגד מחלות סרטן קיבה, סרטן ושת, סרטן לוע וגם סרטן צוואר הרחם או סרטן פי הטבעת והשד. 5 מנות של פירות וירקות ביום מכילות בממוצע כ-200 עד 300 מיליגרם ויטמין C, שזה דבר שעשוי לעכב את התפתחות של התאים הסרטניים. ויטמין C משפר את רמות תגובות נוגדני הגוף, את מערכת החיסון, משפר את תפקוד הזרע הגברי, את הפריסטלטיקה שלו, את הפוריות של הגברים, מונע מחלות ריאה, נלחם במחלות חניכיים, חשוב מאוד למניעת קטרקט בעיניים. כמו כן, ויטמין C מעודד פעילות תקינה יותר של ויטמין E, במיוחד שהם ניטלים ביחד, אז הם סינרגיסטים בפעילות שלהם. מזונות שעשירים בויטמין C הם פלפלים לסוגיהם השונים, אבטיח, חפאיה, תותים, כרוב ניצנים, פירות ומיצי פירות, בעיקר הדרים, קיווי, ברוקולי ועגבניות. תה ירוק ואנטי מחמצנים. אז האנטי מחמצנים שמצויים בתה ירוק, או הנוגדי חמצון בעצם, עוזרים במניעת מחלות לב ומחלות סרטן בעיקר. הם שומרים גם לבריאות החניכיים שלנו בפה, שהם בעצם נזקים שאצל הרבה אנשים מבוגרים. מחקרים שונים הראו ששיעור התמותה נמוך יותר אצל מי ששתה לפחות כוס תה אחת ליום. השומנים ששומרים על הנעורים. אז אילו שמנים בעצם מסייעים לנו לשמור על הנעורים שלנו? אז בראש ובראשונה הוא שמן זית, אחריו שמן קנולה, אחריו שמן מקדמיה, שמן דגים ושמן פשטן. אלו הם שמנים בריאים שמסייעים לנו. השומנים שגורמים לנו להזדקן יותר מהר הם שמנים בעיקר רק בלתי רבועים, כדוגמת שמן תירס, שמן חריה, שמן חמניות, שמן בוטנים, מרגרינה, שומנים מן החי, שנמצאים בעיקר במוצרי בשר. כדי להישאר צעירים יש להגביל את צריכת החומצות השומן מסוג אומגה 6, השומנים רב בלתי רבועים שמתחמצנים בקלות. כמו כן, כמובן שמנים שנמצאים במרגרינה, בשמנים לעוגות, שמנים לסלטים,
הם בעיקר שמן תירס, שמן חריה ושמן חמניות. להלן דירוג השמנים מהגרוע לטוב ביותר, בהתאם לחומצות השומן הבלתי רבויות מסוג אומגה 6. שמן חריה בעצם מכיל 77%, שמן חמניות מכיל 69%, שמן תירס 61%, שמן סויה 54%, שמן אגוזים, אגוזי מלך 51%, שמן סומסום 41%, שמן בוטנים 33%, שמן קנולה 22%, שמן פשטן 16%, שמן זית אקסטרה ורג'ן, אקסטרה בתולי 8%, ושמן המקדמיה רק 3%. ולפחך, לפי כמה שפחות אחוזים רפיד רבועים הם מכילים השמנים וחומצות שומן כאלה, ככה אנחנו מבינים שהשמנים הם פחות מתחמצנים ופחות מזיקים לרקמות. כמובן שישנם גורמי תזונה רבים וחשובים נוספים, כגון ויטמין C וסידן, שחיונים לבניית העצם, לבניית אוסטאופורוזיס, אבץ, שהוא מינרל מאוד חשוב לתפקוד מערכת החיסון ולהורמונים, להורמונים מין, לתפקוד תקין של תאי הזרע וכו'.